היום אנחנו הולכים לעשות קרפ צרפתי במטבח של אחותי. לא מבין כלום במטבח, לא קרפ, לא חביתה. טוב, שמנו כוס קמח, 3 כפות סוכר, מלח, כוס חלב, 2 כפות מים, שים כף שמן. תשבור את הביצים לכוס ותוסיף. הגזמת. תשבור. לא, אין הרבה קליפה בפנים, לא, הכל רוב בחוץ. אוקיי, עדיף. ללחוץ על הצהוב? כן, אבל לא ככה, רק שזה הכי למטה. שבפנים? כן. ככה? כן. זהו, אני יכול לעצור. אני מתאר, נסתכל על הקרפ שיצא טוב. הוא יצא טוב. שהמסה חלקה, בערך ככה, מחממים מחבה, משמנים טיפה שמן עם נייר, ואז יוצרים את הצורה. ננסה אחד, לפעמים הראשון לא יוצא טוב. איך פשוט? איזה אמנות. ככה? הכל? רגע, וזה יבש, כן. נוצלה. נוצלה. וואו. עכשיו תעשה. ריבוע. ככה. זהו, רוצה בעיקרון. אבל זה לא חם מדי? לא חם מדי. שופכת במרכז. במרכז זה עושה כאלה. יופי, אתה רואה? יצא לך טוב. יש! נקפל אותו ככה. סגור, אני אקפל אותו. יאללה, ותעשה את הבק שלו כמו שהראיתי לך. סגור. אני עכשיו עצמאי בשטח. תראו. אני מערבב פה את החלב. זה קורה מהר. כן. רגע, תדעי כאן בתנועה. ככה. כן, זהו, אבל זהו. רגע, איתה. שנייה. אלוהים, איתי! זה לא קרפ, זה נקרא לזה לחוך. זה לחוך. חברים, אני מכנתי חביתת לחוך שהייתה פעם קרפ. זה מה שאני הצלחתי להכין. גם יפה, לא?